첫 답에 말해, 쑥할 답이야. 놀까? 아니, 그게 아마 쑥 답이야. טוב, אז אנחנו נשחק היום דלאסט אוף אס. עברתי כבר רבע משחק, מעניין מאוד, משחק מפחיד, כיפי, מאתגר, ותגיבו, מי זה קלייד? אני. אתה? יש קלטו טיפו אנשים, זה לא טוב. אני עכשיו במלחמה. טוב, זה כמו מלחיץ, עשיתי פה פשלה שלי. טוב, יש כפתור כזה שאתה יכול לראות אם הם באים. כפתור שימה כזה. מגניב. חמיץ מאוד לקנות את המשחק הזה. אחרי יוצאי משחק. טוב, אז אני ראיתי שיש פה עוד אחד. איך אליו נתגנב אליו כזה, באלגנטיות. אז הנה מה החובה הזה. יש אפשרות פה גם של לזחול, מה שלא היה במשחק הקודם. זה יצא טוב. כן, כן, קצת גרוע. סתם, טוב רצח. טוב, ראיתי שיש לי פה כמה אזורים. נסחל? מה אתה אומר? מגלים אותי, זה לא טוב. יאללה, מי פה? תרשמו, נו, שיהיה מעניין. טוב, יש פה עוד אחד, נחכה לו שיבוא, ואז נתגנב אליו ונעשה לו איזה הפוכה ונתקור אותו. אני עם אפס חיים. היידה. מת. טוב, אז אחד הלך. בוא נראה, טוב, האזור הזה נראה לי נקי. כל מה שקטע במשחק הזה זה ש... אם יש האפשרות שלי להתגנב זה אחלה, זה כיף. אין לי חיים, אז בוא נמלא. איזה שיבות כדי להתקיל אותי. או שרק אני תופה בך. בסדר, יכול להיות שאולי יכנסו. הנה, אני בא למצב כזה, אבל יש קרב. תשאירו אותי. גם עוד אויבים מצטרפים, עכשיו הם גילו אותי. זה קשה עכשיו לצוף מרחוק. בוא נראה אולי אויבים פה, מהצד, מעקפים אותי כזה. טוב, אין פה כמו פחדנים. טוב, בוא נהיה חלב. בוא נהיה. אוף, חלק נהיה לגלתי אותי. הייצ'וט. טוב, אחד מת. בוא נתין את הנשק. אני לא אמכח. איפה את זה משהו לקחת? טוב, זה סבור. אני אראה אם קיבלתי פה משהו. הנה, הוא מוציא משקיף על המחלון.
fait tout. יש לי גם שוטגן, שיפרתי אותו לרמה הכי גבוהה. הוא כאן צור, תרגיעו בו קצת. טוב, הם קמפרים. בוא נחל עם סביב. אוי. אתם רואים יש את האפשרות הזאת שאפשר לסחול איזה אחלה, זה מגניב. בום, אצ'ק. אבל אתה מבין משהו? לא יודע, הם יכנסו. אין, אתה לא רואה אפשר אנשים בשתי דקומות שאני הקמתי? אוי, לא יורים עליי. אם נראה מישהו מלמעלה. לא, אין אנשים. אני גם בחוסר של הכדורים, זה מעפן. אבל לא יודע מאיפה האנשים. רוצה להתגרות בהם קצת. טוב, יש פה איש אחד שמתחבא לי, אתמול מתגנב בלו בחזרה. נשחל ככה בין השיחים. אתם רואים ככה הוא לא רואה אותי. הרבה מחשבי איש פה. עכשיו נעגיף אותו כמו קמפירים. תראו איזה יופי. תראו מה אני אעשה לו. טוב, אז אנחנו כבר 7 דקות בלייב. וגרב, סכין תוך הצוואר. אולי קלטו לי אולי לא, אני חושב שלא. טוב. אני אחת אותו מקום, אולי פספסתי שם דברים. לא הבנתי מה לא זה מהמשחק הזה. בואי נראה. יש לי פה איזה משהו, בואי נראה מה אני אקלט פה. טוב, אז זה קדום שהשוטגנים שלי מלאים. כאילו השתמשתי בו, אני שומר אותו לבוס הגדול. טוב, בוא נראה מי נכנס. תגיבו. יאללה, שיהיה מעניין. מי שרוצה שיכנס גם, נעשה איזה משחק ככה בפורטנייט, משהו טוב. תראו אותו. איפה יש אנשים? אני לא יודע. תעזרו לי, תגידו לי אם אתם רואים אותם. אה, רמי, מה המצב? שתק. משעמם, אם אתם רוצים לעשות משהו באהבה. תראו, מה ששונה פה מהמשחק הקודם זה כמו GTA, שעולם פתוח. סתם, אבל זה חצי עולם. כן, אני יודע שאני משעמם, אבל הכל טוב. אני מדבר פה עם עצמי, זה אחלה. אולי שכחתי פה איזה משהו, אולי יש משהו שאני צריך לקחת, איזה שוטגן או משהו. טוב, פה אין אנשים, פה אני יכול לקחת מה שאני רוצה. לא, יכול להיות שטעיתי. כן, כן, יש אנשים שם. אני סגור, הבנתי. אני לא יודע למה אתם נותנים לראות בעברית את התגובות שלכם, או שתגיבו באנגלית, או שנראה אחרי זה. אין בעיה. אם לא יצופים אני אעליז לסגור את הלייב למרות שזה כיף לי. אבל תגיבו. סתם לייב אחרי הרבה זמן שלא עשיתי, משעמם. אם אתם רוצים תזמינו, משעמם אותי, משעמם תחת. וזהו.
טוב, במקום הזה אין כלום, אני רואה יש פה איזה דברים שאני צריך לקחת. טוב, אתה מגירה, אוי, שיש את זה טוב. עונה מה המצב שלי. טוב, יש לי 45 כדורים שאני יכול לשפר בהם. לא משהו ש... צריך להשתמש בו. אבל טוב, אני אשפר את זה. שאני יכול לשמוע את ה... משפר לי את הרמת שמיעה. לטוב, זה טוב, זה אחלה. טוב, לבדי שלא שכחתי פה כלום. אם אתם רוצים מלחמות של זומים, תגידו. אתם רוצים שיהיה מעניין. לא, זה מה שמעניין. עכשיו תהיה יותר מעניין פה, אבל בסוף לא. תגידו לי איזה משחקים אתם רוצים עוד שאני עושה לייבים. אם אתם רוצים, מעניינים. טוב, הנה יש אנשים, זה טוב, זה טוב. יש קרב, יש קרב. בוא נקרא לו לפה. אז כאילו זרקנו בקבוק. עכשיו יבוא לפה. זה טוב, זה טוב. טוב, יש אחד פה. בבניין המשמעולה, אני יודע שיש עוד אנשים. צריך לחכות ולראות. אבל תבוא כבר, יאללה, סיני. שלא יראו אותי. טוב, הוא גילה אותי, זה מטומטם, זה מטומטם. אוי, ממין, אוהב אותי. סטיסט. רגע, אני מדוק איך מה רמת הצפיות. אני נכנס מילה. שתיים. רגע, כמה צופים יש? אפס, אבל היו שתיים. אני ועוד אחד. רגע, כמה צופים יש? אפס, אבל היו שתיים. רבי, אני יודע שג'ואל מת במשחק, אני עברתי את השלב הזה. מה? אתה נראה לי נסגור את הלייב כי אין אנשים. קצת משעמם נראה לי. טוב, הוא התחבש רגע, אבל... הוא ממש נמצא פה. טוב, יאללה, נפק גרב, יאללה. זהו, מת. יש פה איזה מה שאני צריך ככה? לא, אין פה, סבבה. אשכרה, תראו לנו טבע הגיע. טוב. טוב, נעשה פה סריקות אחרונות. לפני שאני ממשיך. אני יודע שבבית הזה שם יש עוד אנשים. צריך לחכות ולראות. הנה, מזל שפתחתי. המפחד הזה, המשחק הזה מאוד... אוי ובוי לי! תראו כמה יש פה. תראו כמה זומבים יש פה. אתה נקש שהוא יבוא לעשות לו איזה גריב קטן. אוי ואבי. יש אחד פה. וגר. הייתי שיש לי שם שתיים. הנה. יש את הקריקר? כן, הקריקר. אני לא שבעיה שמה שטוב שהקריקר הם עוברים. וואו, מאמין, נו באמת. איך עשיתי לו גרר, אבל לא יודע. טוב, נראה לי אני אנתק את הלייב. אף אחד לא נכנס, אף אחד לא מתעניין. אני קונטיניו. תרבט ה... טוב, בואו נעשה שפיבות הראנרס.
התקדמנו לאט לאט לאט, כי אם יש להם יכולת שפיעה מטורפת. נראה ביור. טוב, אחד מת. לקחת אלכוהול. טוב, נראה כמה שאתם פה. שתי אחד שם, אה? וואלה, עוד אחד פה. טוב, קלטו אותי. לא, מה, אני באמת, איזה גרוע. הבנתי, הבנתי, יאללה. אני יכול לראות בהם, לא בעיה, אבל אני לא רוצה לראות בהם. סתם בזה זה לזרים. מעדיף להשתמש בהם כגניבה. שמש לי כדורים, מזז לי כדורים, מזז לי יכולות. לא בא לי. נעשה לאט לאט, פלטו. טוב, יש את האחד הזה. יש את האחד שם, בוא נטרל אותו שם, ואז אחרי זה נקדם כל השאר. שלא יראו אותי. בגלל. תקור לו, טובה, ועל. או, צופה אחד נכנס, יאללה. אנחנו עכשיו באמצע מלחמת זומבים. תוקף את העיר. בוא נראה איפה הם. טוב, אז יש לי פה שניים. אחד הקריקר, שאם הוא נשח אותי זה הלך עליי, אני מת. טוב, אחד עזב. יאללה, סום, גאילו. טוב, אחד מת, יאללה. אין לי פה עוד אחד, נכון? וואה, שוטגן הזה קטלני, חזק לי את זה. טוב, עוד נראה לי נסגור את הלב הזה, כפה הוא נכנס, הכיף, המפלם, ויאללה ביי. יאללה נסגור את הלב הזה. סייב. רגע, יכול לסגור אותו. לא יכול לקרוא.